מכות בסיום משחק גמר גביע בין מרקוטה לבין פינקלי בחדר ההלבשה של לובליאנה. בינתיים השפיע לטוב על שניהם כנראה. סופו עכשיו אליהו מוצא את איתון שמגיע מצויין מאחור ונניח שתיים. אחת הדרכים של מכבי לשבור את האגן, אפילו דקה מאוחר מדי. נכון שסופו קלה סעד, אבל זה עלה למכבי בשלושה בצד שני. אליהו בצד השני מטייל עד הסוף, היה לו 100% מהשדה במשחק הראשון. בצד השני אין ירידה להגנה, ואליהו מרים ידיים ושואל את... לא סיים אותו. 14-10, לובליאנה, דור פרקו. מעביר אותו לאיפסון, מול גרגורי. אליהו מקבל את זה עכשיו על איליאבסקי, מוציא את זה לפרגו עם ניסיון לשלוש, והכדור שלו נכנס, ג'רמי פרגו. שוב מסירות קווטרבק של לובליאנה. מכניס אותו עכשיו למטמן, מצליח לתפוס את הכדור ומוציא עבירה. עבירה היא נגד גרגורי. שתי דקות 20 שניות עד לסיומו של הרבע הזה. פרגו הוריד אותו למטמן, איזה כדור של ג'רמי פרגו. בוא נראה שוב עוד מבט אחד על מה שפרגו עושה כאן. סובב את האיש שלו על השחקן השומר, עזב את מטמן. אף שחקן, בטח לא שמונה. עוד מיקו הולך עם שרמדיני, חזרה לאיליאבסקי, שמונה לישון ההתקפה, איליאבסקי עד הסוף, בידיים של פניני. ובורשטיין נעצר בעבר, במינוס 9 כבר. גם בלוקה מהספסל. אליהו. זה נכנס, סרג'יו, אבל אתה רואה את הלקחים הקטנים שהסלובנים מפיק. פרגו כמובן עם פניני. עברה לפרגו. בלו בפינה. ריין פרגו מול ספן, לוקח זריקה בפיידה, וואי, לאחור והכדור הזה נכנס, יוצא מן הכלל. ג'רמי פרגו הוא האיש שמחזיק את מכבי במשחק בדקות הלא טובות. הרי היה לשרוק עם זה. פרגו. ומדיני מבצע עליו את העבירה. מרקוטה, נגמר שעון ה-24, נקרא לא טובה שלו נופלת לידיים של פרגו, שולח עכשיו את פרקינס עד הסוף. זה הכדורסל שאנחנו יותר מכירים ממכבי תל אביב השנה. כן, קודם כל הייתה שמירה טובה מאוד ואיסור של לובליאנה. לפעמים, אתה יודע, היתרון גודל הוא איזה סוג של מלכודת דבש, שפרקינס עושה פה עבירה שנייה. איליאבסקי בפינה רוצה מנות הכדור. היו אשר מדיני עכשיו עם בלו, התערבות טובה של פרגו שם, חוטף לו את הכדור, שוב מריץ את פרקינס עד הסוף, פרגו מתקן לעוד שתיים, שוב הצמד פרגו פרקינס עכשיו נכנס לפעולה. הסלובנים חייבים לצאת אליה. בלו הוציא אותו עכשיו לפרגו. שמונה לישון ההתקפה. פרגו, ארבע לטרוף. מכניס אותו לליאור אליהו, איזה כדור של ג'רמי פרגו. החזיק אותו עד שנייה לפני, אבל אתה יודע, משדר לשחקנים שהוא מבוגר אחרי, אל תדאגו, גם אם נשארה שנייה. לא, ראה את התנועה של מקוטה, וזה גם קרדיט לבלו. מול גרגורי. אליהו. הוציא אותו לפרקינס, 5 שניות לברוא. פרקינס שוב לליאור אליהו, לפריקה חופשית לליאור מניע פה 2. זה הרכב שנע כל הזמן, חודר, יוצא ומאלתר. ולרצון של דיוויד למתוח. איליאבסקי בצד השני, כדור קצר, זהו איצון, שוב מתפרצת, שוב משחק שוטף. פרקינס עכשיו, מוריד את זה, עוד אחד לליאור אליהו. יש לו נקודות, מה מסמנים השופטים? אין נקודות, יש עבירה. בניגוד לרצון של דיוויד קודם, למתוח את הרוטציה כדי להגיע עם רגליים טריות, עם ההרכב הזה, הוא צריך להישאר. ואני לא יודע בדיוק מה הוא הולך לעשות. בלו, הולך לפרקו, קורא עכשיו לאיליאבסקי. פרקו עד הסוף, איזה מהלך גדול של ג'רמי פרקו. כל משחק נותן לנו מין מהלך שהוא רוקד באוויר, בוא תראה את זה. איזה יופי של מהלך. שון ברבע הזה של לובליאנה, אנחנו ב-17-4, אתם רואים את המספרים. פרקינס מכניס אותו לליאור אליהו לעוד 2 קלילות. אין מי שינוע איתו. שואב ריבאונדים ככה זה קריטי.
איצו, מוצא עכשיו את פרגו מול פינקני. עברה נגד פינקני. שנייה שלו. פרגו יכניס כדור. אליהו. אמרתי, בית הכדור על הניסיון הזה כביכול כאילו זורק שלוש, אבל עכשיו מוצא את צ'קי איצון, יוצא מן הכלל, מנצל את העובדה שכל הצבע היה פנוי לגמרי. מכבי ב-58-49. שבע הפרש, הקהל המקומי עכשיו מתעורר. פרקית עכשיו שולח את ליאור אליהו לעוד שתיים, בריקות האיילה. אושבולט הולך עם יגוטניק, לקחו לו את זה נקי, אליהו מגיע ראשון לכדור, יש לו את פרקינס או איצון, בוחר בפרקינס, נכנס על השמירה ועושה את השתיים, קורון פרקינס, מכבי ביתרון השיא שלה, 12 הפרש. הרכב נמוך נגד הרכב נמוך, רק שלמכבי יש יתרון אתלטי עצום בקרב הנמוכים הזה. תראה את פרגו. תראה את פרגו. הנה הוא. אפילו הקהל כאן בלובליאנה מוחא לו כפיים עכשיו. ארבע עשרה הפרש למכבי בלובליאנה. סלובנים מבינים שהפסד כאן הערב גומר להם את הסיפור. פרקינס עכשיו, אליהו ממתין שם לאליופ, אבל פרקינס מחכה. כן, שום סיבה. לרווח את המגרש, זה קרב גרדים עכשיו, ובקרב הזה לשחקנים של מכבי יש יתרון עצום. אגב, גם לאליהו, אם אתה נתן לו את הכדור. הנה. הנה אליהו. הוציא אותו לפרגו. חמש שניות לזרוק. איצון מרים את השומר שלו. עוד קטנה לפרגו. שתי שניות לזרוק. לליאור אליהו. מכבי עושה מה שהיא רוצה במגרש. מי זוכר את הרבע השני עכשיו כשגרגורי עם עוד ניסיון עקר מחוץ לקשת. והוא פרקינס עכשיו. לפרגו. שוב פרקינס, עבירה עליו. פרגו עכשיו נכנס. זה כמו... פעל של לובליאנה אחרי הרבה מאוד זמן. פרגו בינתיים מוצא שם את פרקינס. אתה לוקח לעצמו את הכדור החוזר. הספיק לברצלונה לסגור עניין. פרקינס. אליהו חופשי, אליהו מקבל, אליהו מסובב את שרמדיני, אליהו שם שתיים. ליאבסקי. אודריך. אליהו עם המסירה שמגיעה לג'רמי פרגו. פרקינס מציע עכשיו לתקן. אין לו רחמים לפרקינס הזה. הוא רואה כדור, לא מעניין אותו. הייתי מאמא שלו ייקח כדור. פרגו. שתיים ורבע דקות אחרונות. בלו עכשיו שוב חופשי משלוש, וזה נכנס לו. 82-54, מה הסלובנים כאן מאחורינו פשוט מוחאים כפיים להצגה של מכבי כאן. הם לא ראו דבר כזה השנה, והיו כאן כל הגדולות של היבשת. עוד חטיפת כדור, איצון, מכבי פשוט מפרקת לגורמים את המשחק.